תשבו בנינוחות במקום שאתם נמצאות. הרגישו את עצמכם בנינוחות. תשבו בצורה שנוחה לכם, נעימה לכם. הרפו את הכתפיים, הרפו את הגוף. הרגישו איך כל האיברים בגוף שלכם לאט לאט נרפים. מחשבות שלכם לאט לאט מאיטות את הקצב, ואף גם נעלמות לאט לאט. כל מחשבה שעולה, תגידו לה תודה, לא עכשיו. ואתם יכולים לעשות סוג של כמו shut down למחשבות, להעביר אותם מאון לאוף, כמו מתג. ולנשום 3 נשימות עמוקות. ראו את עצמכם במקום שהכי הכי הכי נעים לכם להיות בו. זה יכול להיות טבע, זה יכול להיות הבית שלכם, זה יכול להיות בים, בחוף הים, זה יכול להיות בכל האזור, במקום שאתם אוהבות להיות, שהייתם בחול, בכל מקום, על הר, שאתם הכי בנוכחות, תרגישו שם הכי בנוכחות וגם הכי בנינוחות, ותרגישו שם הכי שלוות. אתם גם מוגנות, ושום דבר לא קורה לכם. אתם מוקפות באהבה ובהגנה מלאה. הביאו את עצמכם לשם. תהנו מהשקט. תהנו מהמקום שאתם נמצאות. תחייכו. תהיו בהודיה על המקום הזה שאתם נמצאות. תסתכלו שוב על היופי שיש בו, על המרחב. אולי תהיו בתשומת לב על הדברים שלא שמתם לב עד עכשיו במקום הזה. דברים יפים, אולי צמחים, אולי פרחים. תהיו בחוויה שאתם מתמוגגים מהדברים שאתם רואים. ושאתם הכי בחוויה הזאת, תזכרו במה מעכב אתכם. איזה דברים הייתם רוצים לשחרר מהחיים שלכם כדי להיות בנוכחות יותר מלאה ובפוטנציאל של הנשמה שלכם. מה הייתם רוצות להוציא מהחיים שלכם? מחשבות, מחסומים, זה יכול להיות גם אנשים שמפריעים לכם, ביטוי שאתם לא מבטאים, התכווצות שאתם מרגישות. איזה דברים, כעסים, קנאה, קושי כלכלי, קושי למצוא בן זוג. את כל הקשיים והמגבלות תשחררו. והשחרור הזה, תוציאו אותו גם דרך מחשבות וגם דרך הגוף. אם אתם מרגישות שהחסם כלשהו נמצא באיזה חלק בגוף שלכם, ראו אותו מאותו אזור יוצא החוצה דרך הגוף, ממש. אם זה באזור הידיים, ראו כאילו שנמצא משהו, או ברגל, תראו אותו יוצא. אם יש איזה סטרס כלשהו, תראו אותו יוצא מהאיבר החוצה.
תשחררו החוצה את הכל. זה יכול להיות דרך משהו אפרורי שיוצא מהגוף, דרך ממש ראייה של הדבר שיוצא, או אפילו מחשבה שאתם יודעים שאתם מעלים אותה למעלה ומשחררים אותה. שחררו עוד ועוד ועוד דברים שכבר לא משרתים אתכם, ואתם רוצים להתחיל את שנת האביב ואת השנה האסטרולוגית החדשה ללא הדברים האלה, שכבר לא משרתים אתכם. ואתם מרגישות שהן עוצרות אתכן. שחררו הכל, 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 הכל. כאילו אפילו תרגישו שאתם מנערות את הגוף, אפילו עומדות בסוג של מנערות את הגוף ומוציאות מעצמכם את כל מה שאתן לא צריכות. הכל. כאילו אתם מנקות אבק. די, זה כבר פסה. לא צריך אותו כבר יותר, לא בגוף שלכם ולא בעילה שלכם. ולא במחשבות שלכם. אחרי ששחררתם את כל מה שלא משרת אתכם כבר, שאתם לא רוצות אותו, תשבו שוב בנינוחות, תרגישו את הניקיון הזה, את השלווה הזאת שכבר כל הדברים האלה לא נמצאים, התרוקנתם מהם, יש עכשיו הרבה מקום להכניס דברים חדשים. תהיו בהודיה על זה, ששחררתם את כל העול הזה, את כל הדברים שכבר לא מועילים וללא כל תועלת. ותוך כדי שאתם בהודיה ושמחים, ראו איך אור גדול מלמעלה מגיע ופותח את שקרת הכתר שלכם, מכניס אור מאוד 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 גדול לגוף שלכם, לכל חלל הגוף, לראש, לאזור הידיים, הגרון, ממש מתמלא לכיוון הידיים והבטן וכל האיברים ולכל תא ותא בגוף שלכם. אור לבן בוהק ואפילו גם מרגש לכיוון הרגליים ועוטף אתכם אור שממים ובוהק. ושאתם כולכן מוארות, תתחילו לראות מה אתם ממלאות בחיים שלכם. מה נכנס לחיים שלכם שאתן רוצות, שאתן מייחלות, והוא מגיע. הוא מגיע מלמעלה, הוא מגיע מהאור, הוא מגיע מההדרכות שלכם. אתן מחייכות ושמחות ורואות את כל מה שאתן רוצות מגיע. תביאו את כל מה שכתבתם, תראו את זה קורה.
תראו את זה ממש קורה, כל מחשבה שנכנסת חיובית, וכל מראה שקורה, הצלחה, זוגיות, ברכה, דברים חדשים שקורים, הזדמנויות חדשות שקורות, שפע. קורסים, סדנאות שאתם מעבירות, שאתם עושות, שאתם מגיעים אליכם מטופלים, שאתם מצליחים בעבודה שאתם נמצאים בה, שאתם משנים כיוון אולי אפילו. ועכשיו אני רוצה שתראו את זה לפי חודשים, אבל תתחילו לראות את זה קורה. תראו את זה במימוש מאפריל 26, מאי 26, תעברו חודש חודש ותראו מה קורה לכם. יוני 26, יולי 26, תראו את התהליך שאתם עוברות עד סוף מרץ שנה הבאה. עופו על כל מה שאתם רוצות ותראו את זה קורה. מזכירה לעבור חודש חודש, מהחודש הקרוב מאפריל עד סוף מרץ 26. תראו את זה קורה. תמגנטו את זה לכם לחיים. לאט לאט, כל אחת בזמנה, ואם היא סיימה, אחרי שראיתם את הכל ואת כל החודשים, עד סוף מרץ 27, הביאו הודיה בסוף התהליך הזה. הביאו תודה. תחייכו. תשמחו. הודו על מה שראיתם ומה שעומד לקרות, כאילו זה כבר קרה. ולאט לאט, אחרי שאתם בהודיה, תחזרו כל אחת מכן לכאן ועכשיו, ליום הזה. לאט לאט, תשמעו נשימה עמוקה ותחזרו לכאן.